לפני שאנחנו מתחילים את הדיון שלנו, רוצים לבדוק איך נפתחה הבורסה בוול סטריט ניו יורק, איך נסגרה הבורסה אצלנו בתל אביב. את כל זה אנחנו עושים עם סיוון איזסקו, הוא מנהל תחום ההשקעות בבנק 1-0. שלום וערב טוב. שלום רועי, ערב טוב. ספר לנו. המסחר בבורסה בתל אביב מתנהל כרגע בעליות שערים של כ-1.5% במדדים המובילים, כשאת העליות מובילות מניות הבנקים והחברות הביטחוניות, כשאפשר להגיד שגם היום המלחמה באיראן מכתיבה את קצב המסחר. הבורסה בתל אביב נפתחה הבוקר במגמה מעורבת, ואחר ההכרזה על החיסולים המוצלחים באיראן, הבורסה בעצם עברה לעליות שערים חדות. בולטת אלביט מערכות שמזנקת ב8% לאחר שפרסמה התוצאות לשנת 2025. אלביט דיווחה על עלייה בהכנסות, ברווחים, וגם גידול בצבר ההזמנות העתידי שגדל מ-$22 מיליארד ל-$28 מיליארד. ובוול סטריט בשעה זו מתנהל המסחר בעליות שערים של כ0.5%, בהמשך למגמה החיובית שראינו אתמול במסחר, ובעצם יומיים ששוברים רצף של ירידות, כשכרגע המדד ה-S&P 500 נסחר ברמה נמוכה ב2% לעומת מחירו של המדד ערב המלחמה. ברקע לעליות היום אנחנו יכולים להגיד שכמובן רואים את המחויבות של טראמפ לשמור על מצרי רומוז פתוחים. זה כמובן מרגיע את חששות המשקיעים לגבי משבר באספקת הנפט העולמית, מה שכמובן עלול, אם זה יקרה, להוביל לעליית מחירי הנפט, עליית מחירי התעשייה, וכתוצאה מזה אינפלציה וחשש או ירידה בסבירות להפחתת ריבית. אז ככל שאנחנו רואים את הנשיא טראמפ מחויב יותר ויותר לשמירה למצרי רומוז פתוחים, אז אנחנו רואים את המשקיעים מגיבים בצורה חיובית. מעניין לציין שגם הביטקוין נסחר ב$73,000, שזה שיא של 6 שבועות. וכשאנחנו מסתכלים כאן על המשקיעים שלנו בבנק 1-0, אז אנחנו רואים שלמעשה החודש האחרון, למרות הטלטלות בסביבה הביטחונית, הם עדיין משדרים ביטחון, ולאורך כל החודש האחרון אנחנו רואים סך הכל כניסה נטו של כספים לשוק ההון. זאת אומרת שהציבור, הריטייל הישראלי, לפחות כפי שמשתקף בקרב לקוחות 1-0, בהחלט רואה בשוק כהזדמנות השקעה, ולא נבהל כפי שראינו בסבבים בעבר, ומוציא כסף. זאת אומרת, אנחנו לא רואים יציאה, אלא להפך, המשך כניסה של כסף לשוק ההון. סיוון איזסקו, מנהל תחום ההשקעות בבנק 1-0, תודה רבה על הסקירה. תודה רבה.